אילת, ואני מדריכת סימולדר בחיל השריון. התפקיד הכי מטורף שיכול להיות לבנות בצבא. לא יודעים מה זה? הצטרפו אליי. טוב, אז הגענו עכשיו לפרס, שזה המוצב שאנחנו נהיה בו ונדריך את כל התבחנים. המכונה שלנו ממש נמצאת שם, המכונה מחבר אותה, ואנחנו עוד מעט מתחילות. הסימולטור ממש נמצא בסוף העולם, שמאלה. אם למדריכה בכיתה יש את הכיתה שלה, אז למדריכות סימולטור יש את המאמן. אני נמצאת בתוך מחולה שבה יש כל מיני מחשבים, ואז אותך נמצא בתוך טנק, וממש לוחץ על כל הדברים האמיתיים, על עדכי הירי, עושה הכל כאילו זה הריל טיים. המחולה מחוברת בקבלים אל הטנק, הוא רואה את האימון שאני שולחת לו, את הסימולציה, וככה אני שולטת בכל דבר שהוא עושה. תותחן בכיתה לומד את הדברים באופן התיאורטי, וכשהוא מגיע אלינו על מדריכות הסימולטור, הוא בעצם מבין איך לוקחים את הדברים האלה ומיישמים אותם. כשתותחן מגיע אליי, אני בעצם יכולה לעבור איתו אחד על אחד, ואין יותר נוח וכיף מזה כדי לשאול ולהבין. אנחנו עוברות במשך 4 חודשים הכשרה, ללמוד גם על חיל השריון וגם על איך זה להדריך. אחרי שאת מקבלת את השיבוץ שלך, את מתחילה לעבור החפיפה. את לומדת על כל הכיתות שיש בתותחנות, וגם איך לפעול עם המערכת וללמוד את האימונים עצמם שצריכה להעביר. כולנו פה כמו החיות, אנחנו משנות אחת עם השנייה, מתקלחות אחת עם השנייה, מדדות אחת מהשנייה, בלי סוף. להיות מדריכת שריון זה לא פשוט, ואני חושבת שאפילו בפרט מדריכת סימולטור. אבל זה שווה את זה. אני חושבת שאין יותר כיף מלראות חייל שדרך בטירונות, איך הוא מתקדם. אני סופר נהלת מהתפקיד שלי, ואם אתם שואלות אותי בנות, רק מדריכת.